היי, קיבלנו פיצה, קיבלתי פיצה. מה? למה אני לא קיבלתי פיצה? פיצה מהשירותים? לא יודע, קיבלתי פיצה. התפצלתי! זה הדבר הכי מפחיד שראיתי בחיים שלי! וואו, הסרטון של היום הולך להיות פשוט מטורף, ובדיוק בגלל זה אני רוצה לשאול אתכם שאלה מטורפת. אז מי רוצה לזכות במחשב גיימינג חדש עם מעבד אינטל קור i7 שיגרום לכל המשחקים שלכם לטוס על האיכות הכי גבוהה שיש? אני רוצה לספר לכם שהקהל שלי יכולים לזכות במחשב גיימינג חדש סופר חזק של מותגי הלנובו ליג'ן ואינטל לגמרי בחינם, בכמה שלבים פשוטים שלוקחים פחות מ-60 שניות. לנובו ליג'ן עושה פעילות לכל חברי הדיסקורד שלה על הפרס הגדול. אני מראה לכם עכשיו את כל מה שאתם צריכים לעשות כדי לנסות לזכות בפרס הכי שווה ששמעתם עליו, כי זה ברור שגם אני משתתפת, אין מצב שאני מפסידה את ההזדמנות הזו כשהמחשב שלי עוד שנייה עומד להתפוצץ. מצטרפים עכשיו לדיסקורד הרשמי של לנובו ליג'ן דרך הקישור שלי ומתחילים להרוויח נקודות. במשך 31 יום, כל משתמש בדיסקורד יוכל לצבור נקודות על ידי ביצוע משימות יומיות שיינתנו בשרת הדיסקורד של לנובו ליג'ן. דברים ממש פשוטים כל יום, כמו לענות על שאלת טריוויה יומיות, הזמנת החברים שלכם לדיסקורד, והתכתבות רציפה בצ'אטים של השרת, בדיוק כמו שגיימרים אמיתיים עושים בדרך כלל, רק בשרת של לנובו ליג'ן. וזהו, פשוט, נכון? הזוכה המאושר יהיה מי שיאסוף הכי הרבה נקודות בסוף הפעילות ויקבל במתנה את מחשב הגיימינג המפלצתי של לנובו ליג'ן. מעבד אינטל קור i7. אני ממש מקווה שהזוכה יהיה אחד מהצופים שלי, אני יודעת שאתם תותחים. ועכשיו, כשאתם יודעים באיזה פרס שווה אני ולנובו ליג'ן החלטנו לתת לכם לזכות, אתם חייבים להירשם כמנוי לערוץ שלי ותכתבו לי למטה בתגובות האם אתם נכנסים לפעילות המטורפת. גם אני אהיה שם, ויאללה, מתחילים בסרטון. לקהל הכי טוב בעולם, מה שלומכם חברים? דניאל דסטיני כאן, והיום אנחנו בסרטון חדש, מגניב, מפחיד, משקשק. היום, בפעם הראשונה ever, אני הולכת לשחק ברובלוקס. עכשיו, אנחנו הולכים לשחק משהו ממש ממש מפחיד. פעם ראשונה שאני עושה אי פעם תוכן חדש של רובלוקס בערוץ שלי. אז בבקשה, תתנו לי אהבה, תנו לי לייקים, תכתבו לי בתגובות, תראו לי שאתם רוצים גם עוד תוכן כזה. והיום אני הבאתי לכם אורח מיוחד שיצטרף אלינו להרפתקת הרובלוקס בפעם הראשונה. חבי? אני חייב להגיד שזה גם הפעם הראשונה שלי אי פעם נוגע במשחק הזה, ואני לא מבין שדחפת אותי למשחקים. הצופים שלי יודעים שאני פחדן. אז זהו, אז אמרתי מי פרטנר יותר טוב למשחק אימה מאשר חווי הפחדן. אוקיי, איזה משחק אנחנו הולכים לשחק עם חווי? האינסיין אליבייטור, נכון? זה פשוט מעליות שכל פעם יש דמות מפחידה, כמו פרדי מ-Five Nights at Freddy, כמו סלנדרמן מסלנדרמן, כמו האימפוסטר של אימונגאס. אוקיי, אני נכנסת. בואו נראה מה יש בפנים. זה פעם ראשונה שאנחנו אי פעם משחקים בכללי ברובלוקס. איפה אתה חווי? אני נכנס, הנה אתה! חווי, אתה פה! אוקיי, קודם כל, אני יודע שבשביל להתחיל צריך להיכנס פשוט לתוך הליצן הזה, המפחיד הזה. חס וחלילה, חס ושלום. האמת היא, עוד די חמוד, סתכלי, יש לה הפנה. אני לא נכנסת לשם גם לא בעד שלום. רגע, מה זה הקיר הזה אבל? Can you survive? האם אנחנו יכולים לשרוד? אוקיי, אז בואו, קודם כל אני לא מכיר פה את כולם, כי אוקיי, אני מכיר את זה, טוב, אז זה האימפוסטר של אימון גאס. כן, הוא הכי ברור מפחיד כאן נראה לי. זה ג'ף דה קילר, ג'ף דה קילר? זה סלנדרמן? זה? לא, סלנדרמן זה פה, מעל פרדי. זה פני ווייז, נכון? מאיץ, ו-Five Nights at Freddy's מפנף. זה סוניק המפחיד? זה סוניק שדו, נייס. מי זה הראש ביצה הזה? זה נראה כמו טובוף. אני לא מכירה את השער אבל. אני גם כמעט לא מכיר את השער, אבל אוקיי, זה דינוזאור כנראה, זה מפחי יובה. זה נראה כמו אנדרמן, זה שפה. וזה מיסטר פיגי, המפחיד, מיסטר פיגי, איך אתה מכיר כל כך הרבה? אני בחיים לא חשבתי. תראי, יש אימוג'ים פה על הרצפה של מבואל. איפה? נכון, זה כנראה מספר האנשים שצריך כדי להתחיל, אני מניחה. יש פה גן משחקים, לגמרי לא קריפ. התחלנו. למה הכל חשוך? בוא לפה, מה שכן, וואי, אפשר לקנות פה טורץ'. מה, איפה? קניתי שיק, הנה. אני גם רוצה לקנות, איך קונים? לא יודע, עמדתי על זה וזה הביא לי. באמת? יש כאן פה פיצה. הנה, גם לי יש, הנה. אופס, קניתי נראה לי יותר מדי. לא, אל תדע. קניתי שתי ש... גם אני קניתי פיצה. את רוצה פיצה? הולך פיצה? יש לי פיצה משלי, תודה. אני לא אוהב את שלי, הוא עם פטריות. לא, שלי... זה לא פטריות, מה זה ילדי שלי? לא, זה אותו פיצה. איך, אני גם לא אוהבת פטריות. רגע, אז מה קורה פה? למה האורות נפתחו? עכשיו, זה בגלל הפיצה? לא יודע, אבל בואי ניכנס לליצן כבר. לא. הוא נכנס! יש לי פיצה! זה
אותה. מתתי. לא, לא. לא, לא, תקפצי, תקפצי, את בסדר. אוקיי. אורייגד, אוקיי, אוקיי, אז זה המעלית הראשונה, אני מניח? הנה, מחזיקה את הלפיד. אוי, יש מוזיקה. יש מוזיקה, מסיבה! אוקיי, אני עדיין במעלית, אתה פה? אני פה, אני פה, אני מולך. מה זה הצליח? תראה את זה. אמא, אמא! אוי, מה קרה? אין מושג, אוי, אוי. מה יש שם? רגע, יש שם דמות, יש שם דמות? זה הדמות, זה אחד מהדמויות. רגע, צריך ללכת לחקור אותו? מה? לא, שבר לי את הראש. אני חי, אני חי. אני רואה אותך, לא, זה החזיר אותי למטה. תמות, תמות, תבוא איתי. טייק טו. רגע, רגע. חבי, גם אתה בוא לפה. כן, כן, כן. הנה אתה, הנה אתה, הנה אתה, אני רואה אותך. איזה סטייל יש לך, מה זה הבלורית הזאת מגיעה עד לשמיים. מה זאת אומרת, אני ככה במציאות בלונדיני, שרירי. שרירי? אוקיי. כן, בוא. יש פה ספיד פושן, ספיד נראה טוב, מה, נקנה ספיד? ספיד? אלף פוש, לא יודע מה. זה נותן חיים? יש לי מלא צעצועים. או שזה... רובלוקסים? איך קוראים לזה? קראתי לזה צעצועים. אני קונה ספיד, בוא נראה איך זה יהיה. אוקיי, אני קונה את הלייף פושן כדי שאני לא אמות, ואני קנה גם ספיד איתך, יאללה, סבבה? וטור. אוקיי, קיצר. אמא, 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 זה מתחיל, אמא, זה מתחיל שוב פעם. זה משך אותי, לא! אני מתגלגלת! אוקיי, אוקיי, קדימה. אומייגאד, החוץ. אוקיי, לפיד זה די חשוב, אני לא מאמין שלא הבאנו לפיד. איך משתמשים בזה שלנו? במה? בשיקוי עכשיו. אימאלה! אומייגאד, אומייגאד, זה קריפי. טוב, בואי, בואי, תבוא. מה קורה אם רק נשארים במעלית? אנחנו צריכים לברוח מה... אימא, זה בא! זה בא! בואי פה, בואי פה, בואי פה! איזה אני? בואי, מהר, בואי, בואי. אנחנו צריכים לברוח מהקומה, אסור לנו למות. נראה לי אם עושים רעש זה בא אחרינו. זה נראה לי כזה. אוי, לא, לא, אנחנו במבוך, אנחנו במבוך. אוי, מה זה? אוקיי, זה מקום חדש? זה מקום חדש. לא, לא, אוקיי. זה בית של מישהו. אמא! אימא, זה... לא, לא, זה לא פה. בבקשה, הוא דופק בדלת. תשאי, לא, תברכי מדלת, תברכי מדלת, תברכי מדלת. חביות! הוא הרג שם את כולם, אני שמעתי אותו הרג שם מישהו. אני מתחבא בשירותים, אני מתחבא בשירותים. אני גם מתחבא. הם כולם באים לפה, הם יודעים לאן ללכת. מה זה? זה פוקימון? לא יודע מה זה, אבל אנחנו חיים, זה לא שחשוב הרי, דניאל. אתה עוקב אחריו כי הוא נראה כמו טרייהארד. כן, כן, אנחנו הולכים לעשות את זה, דניאל. אוקיי, מה, הוא הרג שם הרבה? הוא הרג שם הרבה? נראה לי שהוא הרג מלא אנשים. היי, קיבלנו פיצה, קיבלתי פיצה. מה? למה אני לא קיבלתי פיצה? פיצה מהשירותים? לא יודע, קיבלתי פיצה. מה זאת אומרת, יש פה את התוספת האהוב עליי, מים רטובים, גושי... אוקיי, לא נדבר. מוזיקת מעליות. מוזיקת מעליות. וואי, מישהו עושה פה גלגלון ומת. אומייגאד, איך קופצים? אני לא רואה אותך, אני לא רואה כלום. אני לא מצליחה לקפוץ יותר. הנה אתה, חבי, אתה לידי. אמא! חבי! הוא רודף אחריי! חבי! הוא רודף אחריי. מה זה, הוא הורג אנשים? מה זה? תראה, הוא מרביץ להם! הוא מרביץ להם עם אלת... עם אחוות! מה זה? עם אלת בייסבול הוא מרביץ להם. אני פשוט בורחת, חבי. אני גם בורח, אני בפינה. חבי, אני פשוט רצה, אני בפינה. אני גם בפינה, אני גם בפינה. זה כזה מתאים לך. הנה אני, מישהי פה. ראית אותי? אומייגאד, אנחנו חיים. איך הם קפצו שם למעלה? איך הם קפצו שם למעלה? אוי, השתמשתי בשיקוי שלי. לא. אני לא יודע איך עשיתי את זה. יואו, איזה דפוק. הנה, כולם עולים על הסולם. אמא!
זה החזיר. זה החזיר המפחיד עכשיו? אל תיכנס לשער, לא משנה מה, אל תיכנס לשער. כנס לשער, כנס לשער, כולם הולכים. כולם הולכים, כנס לשער. נכנסת? הנה אתה חבי, הנה אתה, הנה אתה. חבי, אתה רואה אותי? למה? למה אתה מת? זה נראה כאילו אתה... אני מת? זה נראה כאילו אתה פסל. לא, לא, זה השיקוי, זה השיקוי, זה השיקוי. אימא, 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 הוא פה! הוא פה, הוא רוטף, רוטף אחרי אנשים, אימא! חבי! אני רץ, אני רץ, אני רץ, אני רץ, אני רץ, אני רץ. חבי, חבי, הוא עליך, הוא עליך. מה פורג אותי? הנה אתה, הנה אתה, הנה אתה, אני פה. תברח, תברח מהאמצע. אני לא מבין, מה תוקף אותנו, מה תוקף אותנו? תקשיב, הוא פשוט הולך עליהם, הוא פשוט... לכולם יש את אותו נשק. עם האלת בייסבול. יש לי פיצה, יש לי פיצה. לא, תרחיק אותו, תרחיק אותו. רוצה פיצה? גבר, רוצה פיצה? לא, לא, הוא לא רוצה פיצה, הוא לא רוצה פיצה, הוא לא רוצה פיצה, הוא לא רוצה פיצה. יום, מברכה, יום, מלא אנשים מתו. השלב הזה, אני חושבת, היה אחד הקשים. מלא מתו. מה קורה לכל אלה שמתים? הם מתים. מה? מה קורה בעולם הבא של רובלוקס? זה נשמע כמו איזה קונספירציה. תכתבו לי עכשיו בתגובות אם אתם רוצים לראות סרטון קונספירציה של רובלוקס. תראי איפה אנחנו, זה התחלה פה, זה התחלה פה. מה? ההתחלה? זהו, סיימנו? סיימנו? ניצחנו את זה? מה? מה? את רוצה שוב? בוא נעשה שוב. או ש... אוקיי. כן. ביי ביי. יאללה. בוא נתגלגל! אני לא מצליחה! זה לא מכניס אותי. אוקיי, אני אכניס לך. משהו נשבר, משהו נשבר. אולי זה השלב הבא! זה השלב הבא! סיבוב שני, כן, כסיבוב הבא. ואני הייתי בטוחה ש... יאללה! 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 חבי! חבי! אומייגאד. זה השלב הבא היה. אני לא יודעת איך להגיב. זה היה רצח המוני. אומייגאד, זה היה השלב הבא ולא ידענו. מה? אני פשוט בשוק. היינו צריכים להתחבא פה למעלה או למטה, הבנת? מה? צדנו דתן. הוא פשוט יצא מה... כאילו, הוא נפתח מהזכוכית. יו, תראי בפיפול ובפוינטס, אנחנו די גבוה. היי, נכון. מה זה? הוא פשוט שפר את הזכוכית, אומייגאד, לא סיפיתי לזה. מה, נעשה עוד סיבוב? הוא פשוט יצא, וואו, אוקיי, טוב, יאללה, מה הולך היום? אוקיי. אוקיי, מה זה פה? זה כל פעם רוצח אחר, נכון? כן, כן, זה הקטע. יש פה מוזיקה. זה על מישהו? לא, לא, זה המשחק. אה. תראו אותך, את נראית כמו זה בגלל השיקוי. כן, זהו, זה מביא לך מהירות. מה זה, מה זה, תראי את זה. מה זה? זה הרוצח! זה הרוצח! תתרחק! מה הם עושים? למה הם קופצים עליו? כדי להגיע פה למעלה. מה? זה מה שצריך לעשות? לא, זה דרך להתחבא ממנו. אפשר לצפור את זה! איך הוא עושה את זה? איך עשיתי את זה? הנה! לא! זה עם קונטרול! עם קונטרול! אומייגאד, הוא מתחיל. אומייגאד, הוא מתחיל. לא, הוא הרג אותי! חבי, אני בורחת! אמא! אמא! את חיה? כן, אני מתחבאת לו בפינה. מה זה, הוא נתקע בקיר! הוא לגמרי... ניצחתי! איפה אתה, חבי? אני מת. לא! לא שוב! אוי, לא, עוד פעם זה. עוד פעם זה? מה עשית פה? בוא לפה, בוא לפה, חבי! לפה, לפה, לפה! תראה. כאן? כאן איפה שאני עומד? על זה, על זה, על הגג של זה. איך טיפסת על זה? פשוט... צריך לעלות פה על האנשים. הצלחתי, תראו אותי. הנה, הצלחתי גם. יופי, זה פה. תקשיב, זה המקום הכי בטוח. בוא נצפה על כולם. תצפה. אוקיי, תקשיב, אתה רואה את כל אלה? הם הולכים למות. אחד מהדברים האלה הולך להשתחרר, וזה פשוט הולך להיות... איך מטפסים? תראה אותם, אני רואה אותם מטפסים, הלוואי שהייתי יודע. אני לא מכיר את המקום. כן, כן, אתה רואה את ה... אני יודעת איך, תראה את הג'ינג'ית. אתה רואה את הג'ינג'ית שם? כן, כן, איך עושים את זה? פשוט הולכים לשם, וזה גורם לך להתפס. על הדבר הזה. הנה! הוא אכל אותה ראשונה. אוקיי, מי זה? מי זה? מי זה? הג'ינג'ית מתה ראשונה. זה מיסטר פיגי. לא, זה שתיים! גם פרדי נראה לי יבוא בסוף. תראה איך היא מרביצה לכולם, מיסטר פיגי. יואו! אומייגאד. רבץ? אומייגאד. יש שם גם ג'ף כזה, אחד עם סכין. כן, כן. תראה, זה מנסה להגיע אליהם. הוא לא יכול, אה? וואו! נפלתי. אוקיי, לא. ניצחנו, עברנו את זה. וואי, איזה גאונד שהיינו צריכים לעלות על הזה. אין, פשוט חוכמת על. לגמרי לא ראיתי אנשים אחרים עושים את זה לפני. אוקיי, אבל את חייבת לראות את הדינוזאור. אני רוצה כל כך, אנחנו חוזרים לדינוזאור בלבד. אוקיי, יאללה, מתחילים. חבי,
מה לעזאזל זה המקום הזה? וואו, איזה מפלצת יש פה? אני גם ראית לראות את הרזה של מונגו, סנו מישהו פשוט העיף אותי. אימא, מה זה? אימא, מה זה? תברח! לאן? הוא נשאר שם, זה לא עניין אותו אפילו. אני שמה את הנעליים מידה 57. שלום. אימא! עוד צחוק, עוד צחוק בבקשה. מה זה אומר? מה זה אומר? אולי כדאי לשאול במעלית. כן, כן, בואי למעלית, בואי למעלית. נראה לי זה כמו לוטו! זה נשמע כמו לוטו! שזה בואי... אוי, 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 לא, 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 לא. הוא בא אליי, הוא בא אליי. וואי, זה הרג פה את כולם, זה הרג פה את כולם! אוי, תראה איזה קריפי זה. התפצלחתי! מתת, למה לא התרחקת ממנה? מתתי... רציתי לעבור מאחוריה, אבל היא תפסה אותי. מהר, כנסי למעלית. איפה אתה חווי? פה? או מרגיע, אוקיי, מה זה? מה זה? מה זה המקום הזה? אימא'לה, זה אחד המקומות הכי קריבים שראיתי. אומייגאד, משתמשים עם העכבר. מה יש בעכבר? מה עושים עם העכבר? העכבר מופיל לך את המתקפות. תראי איזה מהירני. איזה מתקפות. תראי איזה מהירני. אני לא מבינה מה זה הדבר הזה. זהית! זהית! נכון, אנחנו בביוב. עוד מעט זה יפתח, תתרחקי ממנו. אז מה? חזרה למעלית? לאיפה שהוא הליצן? אני לא יודעת. איך אתה מהיר כזה? אני לא שתיתי את השיקוי ונעלמו לי הנעליים. יואו! הוא רצח אחד. הוא רצח. אומייגאד, תראה אותו! תראה אותו! חמי! חבי, המעלית לא נראה לי תציל אותנו מפניו. אמא! כן. הנה אתה, הנה אתה! אתה מתחבב בפינה. אתה מתחבב בתוך הפינה. אני במעלית, אני במעלית. אתה פשוט בפינה. שתיתי את השיקוי, שתיתי את השיקוי, בואי. אני לא יכולה לשתות שיקוי. נכון, מתתי, שכחתי לקנות. אמא! יש שם שער! נכנסים? תרוץ! כנס לשער! יואו! איזה מפחיד זה נראה, מה זה המקום הזה? תראה, תראה, הם לא מתקרבים. איי, תפסיקו לדחוף אותי. מה זה, יש לו דרקון, תראה, יש לו דרקון. הוא מנגן בפסנתר, הוא מנגן בפסנתר. אימא! אוקיי, הוא בא להרוג אותנו, הוא בא להרוג אותנו, הוא בא להרוג אותנו, בוא אליי. רגע, הוא לא בא. הוא לא בא. וואי, זה מהלהקה של כיס. אימא, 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 מה? מהלהקה של כיס? אני פה לידך, אני פה לידך. איפה אתה? איפה אתה, חבי? הנה אתה, הנה אתה, הנה אתה. חבי, אתה מהיר מדי, אני לא מצליחה. אימא! אומייגאד, מה קורה פה? אומייגאד, הוא רוצח את כולם. הוא רוצח! יואו! אני מתחבא, אני מתחבא! אני מתחבא בחורי העמוד! יואו! אוקיי. זה מעלה לך חיים נראה לי. אני הולך לחקור קצת. אוקיי, אני בא איתך, אני בא איתך לחקור, אבל תחכה לי כי אתה גם מהיר וגם יש לך לפין וגם לי אין כלום. אז ביי ביי. וואלה, חבי, אתה לגמרי... עשית לי בית! וואלה, נפלתי, נפלתי. לא, חבי, חבי! חבי, תחזור! מה? הבחור הזה פשוט מנגן שיר של It's Raining Tacos. מה זה? זה עוד לא היה. מה זה? זה חווה. היה את זה, היה את זה. חווי, חווי! שברתי את הלב, אז פוצצתי את החווה. את החווה, שברתי אותך לחתיכות, אז אחרתי לטלפון. אה, הוא חזר! אני שיקום. אוי, בוא ניקח את הטלפורט. אוי, אוי, הנה, הנה, מרגיצה, מרגיצה. אימא, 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 תראי, בוא, לפינה, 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 חבי. מגד, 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 מגד. שהיא תנהל על כולם חוץ מאיתנו. שתיתי שיקוי, שתיתי שיקוי, אני בסדר. אוקיי, אני פורחת לפינה. אני מחפש אותך. הנה, תינה, תינה. הנה, זה חבי. איפה? היא באמצע, היא באמצע, היא באמצע. אל תתקרב, אל תתקרב, היא יכולה לנהל עליך. מה הקפיץ הזה עושה? אומייגאד, מה לחיים? חשבתי שנפלתי. מה זה, מה זה, מה זה?
זה נראה די קצן. בשיח? את מזמינה אותי לשיח איתך? אולי? שיח האבוקדואים. אני בתוך שיח האבוקדואים. את פה, את פה, תקפצי שנייה. הנה פה. אוקיי, כן. אוקיי, הנה, תעיד את התקפות. למה כולם עומדים שם? מישהו עומד פה על הראש. הנה, בוא לפה, בוא לפה. בוא לשיח, בוא לשיח. אני בא, אבל למה כולם באים לפה? אני לא מבין. כולם עושים לקפוץ לפה, תראי. לשם, לצד השני? מה יש שם? לא יודע. בוא, את שומעת את זה? Oh my god. אימא! זה הדבר הכי מפחיד שראיתי בחיים שלי! אומי גאד, וואלה, כי תראה איך הוא קופץ! בוא לשיח! חבים, בוא לשיח! אני במעלי, אני במעלי! ברחתי לה, אני בנשיח! אהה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 ה אני לא רוצה יותר. אוקיי, אני חושבת שגם לי הספיק לו בינתיים, ראינו פה מלא מלא פושעים ו... פושעים. כן, אני לא יודעת איך לקרוא להם, גנבים, רוצחים, אני לא יודעת כבר. אני חושבת שגם לי הספיק, חבי. לבינתיים, היום הראשון שלנו ברובלוקס, איך אתה מסכם אותו? אני לא רוצה. אפשר לעשות פעם במשהו אחר? אולי מיינקראפט ברובלוקס? נשמע טוב. אוקיי, חבר'ה, תכתבו לי עכשיו בתגובות אם אתם חושבים שכדאי לנו לעשות לי ולחבי ביחד איזשהו מרתון של רובלוקס בד וורס, כמו שיש במיינקראפט, רק בתוך רובלוקס. והאם נהנתם מתוכן כזה שהוא קצת יותר מפחיד? תכתבו לי בתגובות, חברים, תעשו לייק לסרטון, זה עוזר לי המון המון המון, וכמובן, תרשמו כמנוי לערוץ שלי, זה לגמרי בחינם, עוזר לי המון המון המון, ועל הדרך אני אלווה אתכם בחמש שנים של מזל טוב, אם תרשמו עכשיו בעשר שניות הבאות כמנוי. אז חברים, תודה רבה שצפיתם, היה לי סופר כיף איתכם, חבי, גם לי היה כיף איתך, היה כיף לצרוח איתך. היה מאוד כיף. תראי, אני מבין לך על הראש. מה? לא, תקפוץ, תקפוץ, תקפוץ. רגע. תקפוץ, תקפוץ, אוקיי, אוקיי, עשינו מגדל. טוב חברים, עד לפעם הבאה. אימא! קיבלנו פיצה, קיבלתי פיצה. מה? למה אני לא קיבלתי פיצה? פיצה מהשירותים? לא יודע, קיבלתי פיצה. אני לא מבינה!
ברחתי! אמא! אמא! זה הדבר הכי מפחיד שראיתי בחיים שלי!